המתיישבים ממלח הארץ, בעבודה קשה, בהקרבה גדולה, בחישרון מעשה ובאמונה תמימה, הקימו יישובים לתפארת. הם יכלו לתנאים פיזיים לא פשוטים, והאדמה נענתה להם והצמיחה תנובה במאה שערים. הם התמודדו עם מצב ביטחוני לא יציב, ונסו במשך שנים בעול הפגזות, התקפות מחבלים. בנינו את היישוב ניסנית, ואפשר להגיד, כשהגענו לשלווה ולנחת, אחרי שהכל בנוי ויש את הגני ילדים ופורטונים, הוא היה בית מקסים, הוא היה בית גדול. היינו במקום שכבר הרגשנו שהגענו אל המנוחה ואל הנחלה. הגענו לבית שבאמת היה פינת חמד, גם הבית, גם הגינה, גם הבוסטן לידו. גרנו בבית, אמנם לא היה לי בית גדול מאוד, אבל היה לי בית סביר, ושמחנו בחלקם. שלווה, פסטורליה, פשוט מקום שכיף לגדל בו ילדים. ואז הגיע קטע העקירה, הגירוש, והלכנו אל הלא נודע. אני דור שני לניצולי שואה. כשהתחיל כל הסיפור של הגירוש, אמא שלי חוותה את הכל מאוד קשה מהתחלה. ואז אני הבטחתי לה שאצלנו לא היו מכות ואותנו לא יעלו על אוטובוסים. התחושה הייתה של תלישות נוראה. אתמול היה בית, היה משק, היה לאן ללכת, הייתה עבודה לשני בני הזוג, ופתאום פוף, זה ככה פרח לו באוויר. אני איבדתי את אחי, ואבא שלי נפטר לפני 23 שנה, ולא בכיתי כמו שבכיתי בפינוי. שאלו אותי תמיד אם אני גרה בקרה וילה, ואני אמרתי שכשאני רואה וילה אני מזהה אותה. זו לא וילה. אתה יושב בקרה וילה, אתה יודע שזה לא הבית שלך, זה לא המקום שלך, אתה לא אמור להישאר כאן, הכל הרעי כזה. לגור במגורים זמניים, אני הייתי קורא לזה דבר מגעיל, וסליחה על הביטוי הזה. כי שום דבר לא שלך. 3 שנים ראשונות לא כיתרתי. ידעתי שזה מצב זמני, ונצא מזה, אבל אחרי 3 שנים נגמרה לי הסבלנות. אמרתי, די, זה כבר היה צריך להיות. היינו צריכים כבר להגיע לנקודה שבה אנחנו לפחות מתכננים את הבית. ואז הגיע החוזה המיוחל, ומאותו רגע חל שינוי מאוד גדול. הרגשנו שאנחנו נכנסים למוד של עשייה. ברגע שאמרו שאפשר, אז יצאנו. זה לקחת אנשים בני 50, 60, לא משנה, בטווח הזה בערך, להכניס אותם לכיתה א', אבל בחינוך מיוחד. אתה שולח את התוכניות, אתה צריך לשלם את ההיטלים. זה סדר גודל הבית הזה, זה סדר גודל של 100,000 שקל היטלים. זה המון המון כסף. ומפה מתחיל החשש, כן להתחיל, לא להתחיל. עכשיו אפשר להגיד, תראו מה נפל עלינו פתאום באמצע, איזה אמצע החיים, אנחנו כבר בגיל 60. אפשר להוציא מהלקסיקון את כל המילים השליליות שאומרות, בעיה, קשה, לא יודעים מה יהיה, ולהחליף את זה בלקסיקון אחר, וזה מה שבעלי ואני עשינו במודע. מחויבותה של מדינת ישראל איננה רק להעתקות הקהילתיות, היא גם לפרטים ולפרטי הפרטים. אנחנו מוצאים לנכון להיכנס לכל משפחה ומשפחה, ואנחנו ממש בימים אלה מכניסים פרויקטורים לכל קהילה ולכל משפחה לבחון את אפשרויותיה. ובא עמיגור ואמרו, אנחנו לא נותנים לך את הכסף. פניתי אין ספור לכל גורם שיש, עד שהגעתי למנהלת לבנצי ולעוזר שלו עמיחי, ואפשר להגיד יום אחרי שהוועדה אישרה, הכסף היה בחשבון, וגם מילה טובה מותר להגיד. היינו כאן עם אנשים בשטח, עוד לא היה כאן כלום, היה שטח. והם אמרו לי שברגע שבעלי ואני עלינו על השטח ודרכנו על האדמה, כבר ראו שינוי בהבעת הפנים שלנו. החיים משתנים, פתאום אתה יודע מה, אתה פחות מסתכל על הבית שאתה גר בו, אתה יותר מסתכל איך אתה מקדם את הנושא של הבנייה שלך, את היתרים, את האישורים,
וכמובן, כל שלב, זה וואו, כל שלב, באים החברים, רואים ההתקדמות, וזה עושה לך טוב. אתה פתאום, הכל גדול. בשבוע הראשון לא מצאתי את עצמי, כל פעם חיפשתי דברים כאלה, לא יודע, עד שהתרגלתי. אנחנו בפנים כבר, אנחנו אחרי בעזרת השם, אנחנו 3-4 חודשים, לקראת פסח אנחנו לא הבטחנו לילדים, אבל בעזרת השם אנחנו נהיה בפנים. אנחנו בעצם מתחילים חיים חדשים כמו זוג צעיר באיזה מידה, ובאמת גם בפועל, אחרי ההתנתקות, נולדו לנו בעת זקנתנו, אחרי שאנחנו כבר מחתנים ילדים, תאומים כדי להגיד שהתחלנו חיים כזוג צעיר לגמרי. אנחנו מאוד מזדרזים לסיים את הבית הזה, כי אני רוצה שההורים שלי יזכו לראות אותנו נכנסים לבית. הכתובת שלי ניסנית 20, זה גם בניסנית הייתה. אז בשבילי זה סגירת מעגל, לקום בבוקר ולעבור דרך כיכר גוש קטיף, בשבילי אני בבית היום. אנחנו היינו קשורים בכל מנימי נפשנו, ואנחנו עדיין למקום ההוגני טל. אתה חושב שאני לא... לא מסתובבת שם לפעמים? בעיני רוחי? לא מטיילת בבית ההוא? בשבילים ההם? בטח שאני מטיילת שם. אבל זהו, צריך להתקדם. אנחנו לא יכולים לקפוא על שמרינו ולהגיד, בגלל שהיה שם לא יהיה יותר. אני קורא לכם, למשפחות של עקורי גוש קטיף וצפון השומרון, להתחיל לבנות את בתי הקבע שלכם, ואנחנו נהיה יחד איתכם עד שנגיע למטרת היעד, אל בניית בתי הקבע של כל משפחה ומשפחה עד כמה שניתן. קהילת נווה דקלים עברה תהליך ברגע שהיא קיבלה החלטה שהולכים קדימה. אני חושב שהיום אנחנו רואים את הפירות של זה. ברוך השם, היום קרוב ל-70 משפחות כבר עברו ליישוב הקבע. אנחנו נמצאים לפני 5.5-6 שנים בצומת ומחליטים לבחור בחיים, להתקדם לכיוון עשייה, להמשך עשייה ציונית. במסגרת זאת הוחלט לפנות לכאן, למזרח לכיש. יש לנו פה חבל ארץ יפהפה. מחר אור חדש יזרח בכל מקום. ישובו הילדים אחרי שנות נדודים. ערב ראש השנה תשס"ז קיבלנו החלטה של רשם האגודות השיתופיות שאנחנו יכולים לקנות את הקיבוץ. לקחנו את הקיבוץ, את קיבוץ שמריה, עם החובות שלו ועם הזכויות שלו. היישוב פה צפוי לגדול עד כדי 350 יחידות. היום בימים האחרונים אישרנו את הטבע של היישוב, אז כך שהעתיד עוד בפנינו, ובעזרת השם, יישוב גדול ומשגשג. ישנם 22 העתקות קהילתיות שמתוכם 9 יישובים חדשים, והשאר זה הרחבת קיבוצים ומושבים ואו הטמעה של שכונות חדשות בתוך עיר, כמו למשל אשקלון. כל דבר כזה זה עולם ומלואו. זה חוזים, זה מערך של התקשרויות, זה משאים ומתנים. בעידן שכולם רבים על החור בתוך האדמה, כמה שווה הגז ב-90 מיליארד דולר למדינת ישראל, אנחנו נמשיך להתעסק מעל פני הקרקע בהתיישבות, זה מה שלימדו אותנו. עם כל הזיכרון שכולנו חיים את העבר, ואנחנו חיים אותו, ואיך אמרתי פעם, השארתי חתיכת נשמה מתוכי במוצרים, אנחנו מקפידים לבנות את החיים החדשים במלואם, במלוא התוקף. אתה בהחלט יכול לראות על הפנים של האנשים שהם שמחים מאוד לקראת המהלך. ואם משהו אל זאת הארץ, שובה דרכים, האם בקדם יכירוני האנשים והפרחים. אתה רואה את ההיכרות שהולכת ונרקמת, את הידידות שהולכת ונרקמת. הילדים, אין כבר הבדלים בין ילדי המפונים או ילדי השכונה הוותיקה. לחלוטין אין, כל הפעילויות המשותפות. אני חייבת לומר שהמהלך הזה היה מלווה בלא מעט חששות, שאלה של איך בעצם חיים ביחד. היו פה אמירות כמו הם יגיעו ויסגרו לנו את הכבישים בשבת ולא נוכל לעבור את צומת דבירה. קהילת עצמונה הגיעה לכאן והחלטנו ביחד
שאנחנו לא מסתפקים בזה שאנחנו גרים אחד ליד השני, או לא מסתפקים בזה שהם רק חלק מהמועצה שלנו, אלא אנחנו רוצים ללמוד ולהכיר ולייצר חיים משותפים ביחד. אשר הייתה שם כשעזבתי עוד נובה. זאת הזדמנות לציין שבאמת בתקופה האחרונה בראשותו של בנצי אנחנו מרגישים שיש לנו אוזן קשבת, יש עם מי לדבר. אני לא בא למנהלת תנופה להפוך שולחן, אני צריך... להפך, הם נמצאים שם בשביל לעזור לי. עד לפני שנה כשהיינו בתקשורת, כשהיו מזמנים אותנו לרעיון, מולנו היו מעמתים אותנו מול נציג מנהלת. זה לא קורה. אין כאן שני עברים טרס, אין כאן ממשלה ותושבים, יש כאן אתגר שממשלת ישראל, כאשר מנהלת תנופה עומדת בראש החזית, יחד עם התושבים עצמם. מחר אור חדש יזרח, בכל מקום הלב יפרח, עוד נראה אותך שלמה. שאלתי מה אנחנו נעשה אחרי. אנחנו סוגרים טוב את הבית, עושים פה גינה יפהפייה, אבל מה זה גינה? גינה ירוקה יפה. ואנחנו הולכים לחשוב איך אנחנו מתחילים לבנות עסק חדש של משתלה. נעזבנו מהחקלאות שלנו בנצרים, ודי מהר התמקמנו כבר במושב יבול, הקמנו מערך גידולים חדש. היקף הייצור החקלאי פה בכל האזור, באזור חלוצה, היום עובר את 100 מיליון שקל בשנה. היום יש פה רפת שמייצרת כמעט 3 מיליון ליטר חלב. נתנו 500 דונם עצי זית, 250 דונם קרם יין, יש לנו כ-3,000 דונם שטחי שלחין ובעל. מלמעלה אלוקים רואה ושומע, מלמעלה אלוקים, מלמעלה אלוקים עוקר ומוקע. מחר אור חדש יזרח, בכל מקום הלב יפרח, עוד נראה. השיקום הוא שיקום שאנשים לוקחים את גורלם בידם ומובילים את הפתרון הזה. אנחנו נהיה שם בכל מקום שנזקק ונצטרך לו. לא לכל דבר יש פתרון, אבל אנחנו נעשה את 100% המאמצים כדי בסופו של דבר המטרה והאתגר הזה יושלם, הבאת אנשים אל ביתם המחודש, אל הקהילה המחודשת, כי האנשים האלה, העקורים האלה, הם רלוונטיים, הם רציניים, הם אולי חוד החנית של הציונות הישראלית המתחדשת. שובו הילדים אחרי שנות נדודים, את רק שלהם והם גם רק שלך. מחר אור חדש יזרח, בכל מקום הלב יפרח, עוד נראה אותך שלמה. אני מבטיח לך מחר ישובו הילדים אחרי שנות נדודים, שלהם והם גם...